אנחנו במרוץ. אנחנו רוצים להספיק להגיע כמה שיותר מהר למונגוליה. זה אומר לחזור לקזחסטן, ואז להמשיך לרוסיה, ואז לעבור למונגוליה. אז אנחנו נכנסים עכשיו לתקופה של נסיעה, ועם ביקור בקזחסטן שזה נחמד, כמו לחזור הביתה. וזהו, ומשם אינשאללה לסין. אינשאללה. מאז שיצאנו? דה. שהצילו אותנו. מרוסיה למונגוליה. הגענו למונגוליה. המדינה האחרונה שלנו היא מרגול. איך אתה מרגיש לגבי זה? זה עצוב מאוד להיפרד ממרגול. מצד שני, אני מרגיש שאחרי כל הבעיות שעשה לנו לאחרונה, אני קצת אשמח להיפטר ממנה. ודי, ולהתחיל כאילו גם משהו חדש. סין, בקפקינג, מגניב. רכבות. כן. מישהו אחר שינהג. בדיוק. לא לדאוג משוטרים, מבעיות ברכב. אז יאללה בוא ונביא את זה, תביא מילים ונשאיר את זה, שחרר את הגוף וגם יאללה בוא תרקוד את זה, וגם תתביין על זה, לי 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 לי, יאללה בוא נביא את זה. קיבל מנה מונגולית ראשונה. נחמד. אני אוכלת את זה. איזה יום היה אתמול. היה יום קשה. אבל לא מהקשים ביותר שהיו לנו. היה קצת מתסכל. הוא לא מהקשים יותר, הוא פשוט בא אחרי נסיעה מאוד ארוכה. ואחרי תקופה ארוכה של דברים, אז כבר כן. כל דבר קטן נורא. כן, לגמרי. אז עברנו את הגבול די מהר. עשינו קמפינג בכביש גישה.
קמפינג? בלילה של כן, פשוט מחוץ לגבול, ואז היינו ראשונים בתור, זה היה חכם. זה הגיוני. זה היה באמת החלטה מעולה, עברנו את הגבול יחסית מהר, באיזה 2.5 שעות. גבול שאומרים שלוקח בדרך כלל 5, 6, 7 שעות, זה על הכיפק. ואז התחיל כאילו כזה לאט, חם, אבל סביר. ואוכל ככה, שרפתי. וכזה. וברגע שעברנו את העיירה הראשונה, נכנסנו לאיזה כביש כזה קשוח שפירק לנו את מרגול קצת. ברקסים. לא, ברקס אחד, ברקס שמאלי אחורי התפרק לנו. ברקסון. הייתה לנו זילת שמן ברקסים. לבן אותי התיש כל המחשבות על מים זה לא יסתדר. כן. מים צריך לגרור עכשיו את מרגול ברחבי מונגוליה כאילו לצד השני ולא לחוות את מונגוליה בכלל. מים בכלל לא נצליח להביא אותה לעולם בתר, מה לא נצליח למכור אותה, מה לא נצליח. כאילו כל המחשבות השליליות האלה על מה עושים אם כל כך העסיקו, זה היה כל כך מתסכל. כן. זה היה קשה. É a flauta envolvente que mexe com a mente. Quem tá presente, as novinhas salientes. Fica loucona e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. ואיך מונגוליה עד עכשיו? וואו, פראית, חדגונית, אבל מגניבה מאוד. יש לה מים טובים. Vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Vai mexe o bumbum tam tam. Vem desce o bumbum tam tam tam. Vai mexe o bumbum tam tam. Vem desce o bumbum. Vai com o bumbum. Vem com o bumbum. Vai treme o bumbum tam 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 tam. לפעמים אין דרכים. ככה נוסעים. מנחשים. כיוון כללי. אנחנו עושים צפונה. מלא מרחב, מעט מאוד אנשים, מעט מאוד התיישבות, בעיקר גרים, שזה היורטות המקומיות. רוצים שמש שלהם. המון דרכי עפר שמוגדרות במפות שלנו ככבישים, ככבישים ראשיים. אין פה כבישים. אבל זה טוב, אבל זה מונגוליה, זה כאילו, בהתחלה כשנכנסנו ועלינו על איזה כביש אספלט מאוד סלול, אז אמרתי לכליל שוואלה, זה לא מונגוליה, אני ציפיתי משהו יותר פראי, פתאום נקבל כביש סלול. עשה לנו ג'ינקס. מאז לא פגשנו כביש סלול, לא נראה. שטח בבוץ ונכנסנו לתוך, ירדנו איזושהי ירידה מאוד מאוד תלולה ומאוד מאוד מורכבת ונכנסנו לתוך איזשהו תעלה. הצלחנו לצאת משם. היינו על הצד. הצלחנו לצאת משם, אבל יש איזה פאנצ'ר קטן. בקטנה, לא נורא. כנראה. אפוי. פעם שנייה של מרגול יוצאת לעזרה. 5 חודשים ו-25,000 קילומטר אחרי בוקרשט, רומניה. מטורף. הגענו! ייי! מטורף. תרחיבו, מרגש. I think I'd like to go back home and take it easy. There's a woman that I'd like to get to know, living there. קים בתור המאולתר. כל האנשים האלה רוצים להיכנס לשגרירות סין מחר? מחר. מחר. הם מחכים פה כבר מיום שני, והם רוצים להיכנס מחר. חלקם אפילו מיום רביעי, כבר משבוע לפני שבוע, זה משוגע, ואותנו הגניבו פנימה. היום בבוקר במקרה. דם. הכל בשביל סין.
סינים, משוגעים. משוגעים. תורנו. שלנו. זה המקום הכי מוזר שנגעו בחיים שלנו. התהליך הכי ביזארי. לגמרי. זה קורה. עכשיו אנחנו עומדים מחוץ לשגרירות, יושבים. ויש לנו חבל. שמו עלינו חבל. ואחרי החבל יש את כל אלה שהגיעו, לא עשו את כל התהליך. הגיעו. כל התהליך המסודר מאוד. מה אתה אומר? יקרה היום? לא יודע. אתמול היה יום נורא. קשוח. יום שנראה לי הכי פקפקנו במה עשינו רע בחיים. היינו בתור, יש לנו את המספר. הזמני, טובים, שמחים וטובי לבב. ואז מתחילים לחלק מספרים אמיתיים. ואחד לפנינו, עוצרים. אין, נגמר. לא רלוונטי מה שיש לנו. חיכינו, ניסינו. תרקו לנו את הדלת בפרצוף. היינו מ-5 בבוקר עד 1 בצהריים. כן. אז סין אתם לא רוצים אותנו, אנחנו לא רוצים אתכם, זה לא כל כך נכון, אבל אנחנו נגיד את זה. ואז היינו בדרך למוסך שאנחנו מוכרים לו את מרגול, ואז מרגול החליטה שהתוכניות האלה לא מתאימות לה. מרגול החליטה להתפרק באמת, כדי שלא נצטרך לעבוד על מונגולים שאנחנו מוכרים את הרכב למפרק רכבים, אלא באמת למכור אותו למפרק רכבים. אז מה קרה? אני חושב שהגיר נשרף, וגם הברקסים קצת התחממו יותר מדי והתקשו. לא דברים חשובים במיוחד. ואז אנחנו נוסעים באולן בתר, שזו העיר הכי עמוסה והכי פקוקה שיצאנו לראות. כשאנחנו לא יכולים לעלות מעל הילוך ראשון. מעל 15 קמ"ש. 10 קילומטר של נסיעה כזאת, זה תענוג. עד שהגענו למוסך, אבל האמת שזה היה לדעתי לטובה. כן. בודקים את מרגול רגע לפני מכירה. יפה שלנו. ערב אחרון עם מרגול, אז החלטנו שהיא תמצא דרך להועיל. עושים מכירה, מפשיטים אותה. נראה איך היא תוכל לעזור לאחרים. מרגול שלנו יקרה, נסעת למרחקים כמו נמרה. 11 מדינות, 5 חודשים. איתנו נסעת 25,000 קילומטרים. את לנו בית, את בת משפחה. נפרדים לשלום, דרך צלחה. למרות שלעיתים כעסנו ורבנו, עמוק בפנים אותך תמיד אהבנו. בקור, בחום, בדרכים לא דרכים, תמיד הבאת אותנו לחוף מבטחים. עכשיו דרכנו נפרדות, הרבה חיבוקים ונשיקות. Sei lontana, sogno all'orizzonte, manca le parole. E io sì lo so che sei con me,
sole tu sei qui con me, con me, con me, con me. הצרות משתפות פתאום במדרכת של סוף היום. Here we come. מותר לשיר והכל מהדהד מקיר לקיר. יש זמן לנשום במקלחת של סוף היום.